משלין שמשום, חוסם ג'ואליס, שלום, and welcome to Culture Buzz. We are sitting here in the Center for Theater in Accra, thanks to Masrahid. This is a wonderful tradition already, for one actor plays in the Arabic language, and we are shortly after a wonderful performance by Husam, and if I may say so, a virtuosic performance with your play Fantasia. So what can you tell us about the play? What can you tell us about you working together? How was it for you? And if it's okay, we can do it in English. If it's better for you, we can do it in Hebrew. It's up to you. Okay, אז אני אענה לך בעברית. בבקשה. טוב, חזור על השאלה, כי כבר נמחקה לי מהזיכרון. המחזה הנפלא, פנטזיה, שבו חוסם הראה את כל הכישרון שלו בצורה וירטואוזית ממש. כל כך הרבה דמויות הוא שיחק, כל כך הרבה טקסט הוא זכר. ואת הבמאית. אז היינו רוצים לדעת משניכם, איך זה? איך ההרגשה? איך היה לעבוד ביחד? מה אתם יכולים לספר לנו על המחזה? בבקשה. טוב, אני אתחיל. אז קודם כל, מבחינת, זה היה חוויה באמת כיפית ונעימה, אבל יחד עם זאת קשה. כי קודם כל, הם מבחינת הזמן היה מאוד קצר לעבוד על הצגה כזו. כמה זמן היה לכם? היה לי חודשיים. וואו, רק חודשיים? רק חודשיים. אנחנו בעצם עשינו רק שני הצגות, שתי מופעים, בוא נגיד שתי גנרליות לפני המופעים האלה. כך שבאמת הזמן היה חנוק לגמרי. וואו. עכשיו, לראות את התוצאה ולראות את התגובות היפות של הקהל והחיבור והכימיה בין השחקן לבין הקהל, לי לפחות, יש סיפוק, תחושת סיפוק נהדרת. ואנחנו יכולים להצטרף. איפה מצאת כזה שחקן? באמת, אני וחוסם נפגשנו בתיאטרון ביפו. תודה לאל שיש תיאטרון ביפו. תודה לאל. זה היה לפני, באיזה שנה זה היה? 2004? 2005. שיחקנו בהצגה שנקראת גבירות עבר אבותיי, ומפעם שיחקתי גם, ומאז הכרנו ושיחקנו ביחד בהצגות ילדים והצגות למבוגרים, ושנה שעברה והשנה אני הבמאית והוא השחקן, גם הכותב של התסריטים. וזה פעם ראשונה שאתם במסרחיד? לא, פעם שנייה. פעם שנייה? פעם שלישית. פעם שלישית? אני לקחתי את זה... ב-2005 כן, היה לו פה, הוא הופיע גם בהצגת יחיד, בהצגה שנקראת החתן, הוא קיבל פרס ראשון, ואז הוא התחיל לחזור שוב ושוב. כל הכבוד. אני לא הייתי הבמאית, זה היה קאמל בשה, מהתיאטרון אל חכוואתי בירושלים. חוסם, אז אנחנו שמענו ממשלין איך זה היה, עכשיו אנחנו רוצים לשמוע ממך, איך זה לעבוד עם משלין, איך זה לעבוד על המחזה, איך זה לכתוב מחזה כזה. אתה רוצה בערבית ואני אתרגם? אתפדלו. כיף כאן שור על מים. הוא כיף עם כל אל... שאו. אורידו, כל אינסן, אנא, מאמן, כל אינסן, פנלה, שאתה, וכל מוכר שאתה, כמה שאתה. הוא חושב שכל שחקן או שחקנית שהם יודעים לשחק מבפנים, הוא גם יכול להיות במאי טוב. ועכשיו הוא גם אומר לי בעצם שאני במאי טוב. לא, אני שרת מעטיר מוכרזים, דרסי, מלהוש, מה הוא בזה, תנסיל. כאדם שכן, את מי שחסס, מתל, את לא אבדע מג'ובה. אמן זה מעניק מתל שעתרה, הוא מש מג'אמר, משלים. אללה, אתם מני שרת חדה. הוא אומר שיצא לו לעבוד עם הרבה במאים שהם לא שחקנים. אפילו מחוץ לארץ גם. גם בחול. ערבים, באנגלנד, לא הרגשתי בסדר בכלל. מעניין מאוד. כן. לא היה לו נוח לעבוד עם במאי שהוא לא שחקן. הוא צריך במאי שהוא שחקן. הוא צריך במאי שהוא שחקן. הוא מרגיש מה זה.
היא מכירת בדיוק חוסם, מה הוא יכול לתת לי וואו, לאבמה. איזה יופי. מה אני מבסוט? זהו, לא רוצה יותר. מילא, אתה מבסוט. הקהל מבסוט. זה הכי חשוב לקהל. הקהל זה באמת הפרס הכי גדול, שאם הקהל מבין את המסרים שיש בהצגה, בטקסט, ומבין את החומר הקשה, המציאותי כל כך, שאנחנו כאן בהצגה הזו מציגים אותו בצורה כל כך מוקצנת ומוגזמת אולי, אבל... יש לזה יש תיאטרון. בדיוק. הבינו את המסר. הבינו את המסר. בנסבה לטקסט, סעד הורשו על הטקסט הזה. טקסט, לוואקע הוא בוטל את טקסט. מה אתה אומר? הוא אומר שהמציאות זה מה שבעצם גרם לו לכתוב את הטקסט הזה. יא, אני אשוב, חפז אסד בסור, טבע סורי, נאזל לאתל שעבו. שיבני מנועד. מה, מה, יש תרשם, דרור תרשם. חפז אסד נאזל לאתל שעבו. אני אומר, לסה סרייל בנספור לנה כתיר ג'ן. תרשמיה השעלה, דרורי תרשמיה. השעלה היה מן ג'ובה. אוקיי. תרשמיה. תקה? הוא התחיל ואמר שהטקסט שהוא כותב וכתב נובע מהמציאות שחיים בעולם וכאן בארץ. מבחינתו אומר ש... איך קוראים לו? באסל אסד, שהוא שמאל, בשאר, בשאר אסד. בשאר אסד. בסוריה. בסוריה, בשאר אסד. הנשיא של הסוריה. הטרגדיה. זה הרג את כל העם שלי. הטרגדיה. הטרגדיה. ישראל יותר טובה בשבילי ממני, אני, כבר סיניים. הכיבוש בישראל מבחינתו עדיף על מה שקורה בסוריה. אני יכול 67, זהו. אני בן אדם אוהב את השלום, אוהבת להיות, כל הבן אדם יש לו ארץ שלו, וזהו, יהיה בשלום שבינינו. אבל אני חושב לכאן, מתי נראה חוסני מובארק, או מעמר קדאפי, או זה, אנשים ערבים יושבים על הכיסאות שלהם, והורגים את העם שלהם. זה גם כואב. זה כואב לכולם. כן, וזה, ישראל לא עושה את זה, ברסנל. זה בעצם הצנה הראשונה שהוא מביא, אנחנו מביאים למנהיג, זה עם המשקפיים בהצגה. כן, משקפי שמש. זה בעצם מנהיג. שהוא נותן את הספיץ', הוא נותן את הנאום, כן. אני בסדר איתכם, אני אוהב אתכם, אצלי יש חירות, יש דמוקרטיה. והוא מסיים את הנאום שלו, יוצא, יש לו שיחת טלפון מאיזשהו... מהמשרד שלו נגיד, שאומר לו, יש מהומות אצלנו בארץ. וואו, אז זה נכתב על מה שקורה בעולם הערבי. בדיוק, אז הוא אומר לו, למה אני שם אותך אחראי? תטפל בעניין, יש לך שעה, סיים עם זה. וואו, ממש פאוורפול, זה ממש חזק. אבל יש לי שאלה לחוסם, אני תמיד שואל את אותה שאלה בהצגות יחיד. איך אפשר לזכור כל כך הרבה טקסט, איך אפשר לעבור מדמות לדמות, גם אם אתה כתבת את זה, איך אתה מצליח לעשות דבר כזה? זה הדבר הכי קשה שיש. אני חי בכל הסיפור הזה, חי. אני יודע, זה אומר ככה, מה קרקטר, אתה זאת, יש בכי... אז אני אסביר. קודם כל, יש דרך, יש צורה מבחינה טכנית איך לעבוד על זה. הרי בגלל זה יש חזרות, בגלל זה גם יש עבודה עם במאי. קודם כל, יש קריאות טקסט לפני החזרות. זה דבר ראשון. דבר שני, מבינים למה כל מילה נאמרה ומה המטרה שלה? זה השלב השני. השלב השלישי זה לבנות את הדמויות. כשאתה בונה דמות, אתה מבין מה המילים שלה, לאן היא הולכת, למה היא הולכת, ומתי היא תסיים את מה שהיא אומרת. ויש גם טון, אינטונציה למה שנאמר. אז כל זה, כשאתה עובד על הדברים הקטנים הקטנים האלה, אתה בונה את הדמויות. והכל בחודשיים. והכל בחודשיים. לא יהיה אומן. ואתה גם זוכר את הטקסט דרך הפעולה שלך על הדמות. וגם צעוקות שלה, וגם העשבים שלה. לא, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? חבר'ה, אתם מדברים כמו זוג נשוי. מה קורה פה? היא נשיא ואני מוסלם, זה אפשרי, אבל חוסם, יש לי שאלה. אם אתה יכול לבחור בין הצגת יחיד לבין הצגה רגילה, שיש מסביבך עוד שחקנים, מה אתה בוחר? אני בוחר יחיד. יחיד? כן. וואו, זה ממש בלב כזה. זה לא משהו בלב, ולתעלים אתה משחק עם אנשים, אתה לא מוכר אותם, ו... يعني, לא נתנים לך ריאקשן, יש ברמה, יש אקשן וריאקשן.
לא יתאים לך רק של המדויק. אתה מדבר על הפידבק. כן, זה בעיה גדולה בשבילי. אז אתה מרגיש בנוח, אחי? לא על הפידבק. בהצגה כשיש שני שחקנים, נגיד, אני איתך משחקת, נתקעתי באיזשהו רגש או מילה. כן. השחקן שלידי צריך להגיב מהר, לגבות אותי, לתת לי יד. ולא תמיד. אם אין לך את זה, אז אתה לבד על הבמה. אוקיי. חשוב, זה קריטי כשיש איתך עוד שחקן או שחקנית לדבר. שמענו מיכל לדבואלי לפני זה, שכשמסרחיד נגמר, הוא יוצא להופיע בכל הארץ. לא בכל הארץ, זה 60 הצגות, אני חושב. כל קבוצה יש לה שישה... כל קבוצה עד דש? כל קבוצה שש או שבע הצגות מקבלות להסתובב איתנו. להסתובב בארץ. או בערים בארץ. זאת אומרת שהיום הייתה הפעם השלישית, כי את אמרת שהיו שתי הצגות. זה שישה הצגות אחרי שלושה, לבד. לא, אבל היום זה פעם שלישית, היום. ועוד שש. בדיוק. אוקיי. ועכשיו השאלה שלי אליכם, אם זה היה תלוי בכם, מה הייתם רוצים לעשות עם ההצגה הזאת? אני אומר, אני אומר שההצגה הזאת, שיצא לכל העולם, למה ראו אותה, למה אני מדבר על משהו אמיתי. כן. לא מדבר ככה סתם. כן. אני אוהב שיראו אותה ככולם. בנתי. לא רק שישה הצגות. כי אתה חושב שהמסר של ההצגה הוא אוניברסלי. הוא לא רק פה. לא רק פה, כל העולם. כל העולם. אז אולי זה מה שאנחנו צריכים לאחל לכם. בעזרת השם. ואני רוצה נורא להודות, להגיד שוקרן אוי, ולאחל לכם. שאנשים ישמעו על ההצגה הזאת, ואנשים יבואו לראות. ומעבר להצגה הזאת, במיוחד בגלל שחוסם כל כך אוהב הצגות יחיד, ואת, הבמאית, שהוא הכי מסתדר איתה, שיהיו עוד הרבה הצגות. תדע לך, זה לא הכי מסתדר איתה. בחזרות היה לנו מאוד קשה. מבין. כי אני מאוד קשה, והוא בן אדם שהוא 30 שנה... היא דיקטטורית. אבל יש לה עין... יופי. אז תודה רבה, שלום ובהצלחה רבה. תודה.